היי חברים, מה שלומכם? היום התאריך הוא 5 בספטמבר 2024, והיום בכוונה אני אומרת את התאריך הזה כי אני יודעת שתלמידי החטיבה העליונה עדיין לא התחילו את שנת הלימודים שלהם, ומבחינתם החופש פשוט ממשיך, ומבחינת המורים בחטיבה העליונה הם ממשיכים כמובן גם בחופש שלהם ושופטים. והדבר הזה כמובן רק פוגע בכם התלמידים, כי בסופו של דבר כשאתם תחזרו ללימודים, הם ידחסו לכם כמויות כאלה של חומר, שיהיה מאוד מאוד קשה לעכל את הכל. אז אני מבחינתי כרגע ימשיך להעלות לכם תרגילים מתוך עבודות הקיץ, כי אני יודעת שחלק גדול מכם עדיין לא סיים את עבודות הקיץ שלכם. אז אם יש לכם עדיין תרגילים מתוך עבודות הקיץ, תשלחו אליי למתמטיקול100@gmail.com. אם עדיין לא נרשמתם אליי לערוץ, כדאי לכם להירשם, כי אנחנו הולכים ללמוד יחד מתמטיקה שלב אחרי שלב, ואתם תראו שבסוף אתם גם תצליחו ותאהבו את המתמטיקה. אז היום אני הולכת לקחת תרגיל מתוך עבודת קיץ של תלמיד שסיים כיתה ט' מצוינות. התרגיל הזה הוא בגיאומטריה. אני שמתי לב שרוב הקשיים שלכם הם בגיאומטריה, ולכן אנחנו ניקח פה תרגיל עם מרובעים. אז קדימה, פתיח קצר ומתחילים. אז אוקיי, בואו ניכנס ישר לתרגיל, ובתרגיל הזה אני הולכת לתת לכם את כל האסטרטגיות ואת כל הכלים שלי שיעזרו לכם לפתור תרגיל בגיאומטריה. אז נתחיל. המרובעים ABCD ו-AFED הם מקביליות. שימו לב, יש לנו כאן שתי מקביליות. אני ישר ימרקר אותם, כי ברגע שאני ימרקר אותם, אני גם יבין איפה הן נמצאות ומה בכלל הקשר ביניהם. אז יש לנו את ABCD, אני ממרקרת כאן, זה פה בצהוב. ובנוסף לזה יש לנו את AFED. AFED אני ממרקרת בכחול. A, F, E ו-D, ואני אסמן כאן בצבע כחול. אוקיי, שימו לב שיש להם במקרה צלע משותפת, את AD. אוקיי, זה משהו שאולי צריך לחשוב עליו. אבל בואו נמשיך. הקטעים FC ו-EB נחתכים בנקודה M, אז יש לנו את FC ואת EB שהם נחתכים בנקודה הזאת, בנקודה M, ומבקשים מאיתנו להוכיח שהקטעים FM ו-MC שווים אחד לשני. כלומר, אני צריכה להוכיח שהקטע הזה שווה לקטע הזה. אז כמו שאמרתי לכם, כאשר אנחנו הולכים ופותרים תרגיל בגיאומטריה, מלבד זה שאנחנו רושמים את הנתונים שלנו ומה צריך להוכיח, ורושמים את הנתונים על גבי הסרטוט, אנחנו מתחילים לחשוב מהסוף להתחלה. אנחנו מתחילים לבנות לנו תוכנית פעולה לפתרון של התרגיל. ואז אנחנו מסתכלים על מה צריך להוכיח, ומבקשים שנוכיח ש-FM שווה ל-MC. כלומר, כשאני מסתכלת על הסרטוט הזה והם מבקשים ממני להוכיח ש-FM שווה ל-MC, אני גם יודעת ש-M זאת נקודת המפגש של הישרים או הקטעים FC ו-EB. זה בדיוק מה שאמרו לנו קודם. וכשאני מסתכלת על הסרטוט מהמבט הזה, אני אומרת לעצמי, אוקיי, או שאני אוכיח חפיפת משולשים, וזה המשולשים הקטנים שהצלעות בהם נמצאות, או שאני אולי אוכיח שיש לי פה איזושהי צורה של מקבילית, כי אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אם אני אחבר כאן את הקטעים האלה ואת הקטעים האלה, נוצרת לי מעין צורה שהיא מקבילית. ואז אני יודעת שאם אני אוכיח מקבילית, אני אוכל גם להגיד שהאלכסונים חוצים זה את זה, ולכן FM שווה ל-MC. אז אני עדיין לא החלטתי לפי איזה דרך אני הולכת, אבל בשלב הזה אני כבר מבינה שיש לי איזשהו כיוון, ולכן אני מתחילה להסתכל על הנתונים שנתנו לי. אוקיי, וכשאני מסתכלת על הנתונים שנתנו לי, למעשה הנתונים העיקריים שנתנו לי זה כאן את הנתונים של המקבילית. כלומר, יש לי מקבילית ABCD ויש לי את המקבילית AFED, וכשאני מסתכלת עליהם מלמעלה, ואם אני רוצה ללכת בדרך של אולי להוכיח ש-FECB הוא מקבילית,
אז אני רואה שיש משהו משותף בין שתי המקביליות האלה. אני רואה שיש איזושהי צלע משותפת בין שתי המקביליות האלה, והיא תהיה המפתח שלי כאן לפתרון. כי, מה אני רואה? אני רואה ש-AD זו צלע משותפת בין המקבילית הראשונה, הכחולה, לבין המקבילית הצהובה. כלומר, אותה צלע גם שווה ומקבילה לכל אחת מהצלעות בשתי המקביליות שיש לי. כלומר, אני יכולה להראות שלמעשה הצלע הזאת AD היא מקבילה ל-BC. וגם הצלע AD היא גם מקבילה ל-FE. כלומר, מפה אני יכולה להסיק ש-FE מקביל ל-BC. ואז זה כבר אומר לי, שרית, את בכיוון הנכון, כנראה שצריך להוכיח כאן מקבילית. ואז אני ממשיכה באותו אסטרטגיה. אם AD מקביל ל-BC, כלומר הוא גם שווה ל-BC. ו-AD מקביל ל-FE, הוא גם שווה ל-FE, כי צלעות נגדיות במקבילית גם שוות זו לזו. כלומר, לפי כלל המעבר, גם FE מקביל ל-BC. ואז אני יכולה לומר שנוצרה לי כאן מקבילית, FECB. ואז אם נוצרה לי כאן מקבילית, אני יכולה להגיד פשוט מאוד שהאלכסונים חוצים זה את זה, ואז FM שווה ל-MC. אוקיי? עכשיו, יכולתי גם ללכת בדרך של חפיפת המשולשים. שוב פעם, באותה אסטרטגיה, אם אני מבינה שהנתונים היחידים שיש לי אלה המקביליות, ושיש להם איזושהי צלע משותפת, אז יכולתי להגיד שהצלעות באמת מקבילות ושוות זו לזו, ואז אם הייתי הולכת על חפיפת משולשים, יכולתי לחפוף את המשולשים FEM ו-MBC, ואז פשוט לחפוף אותם לפי הנתונים הבאים. אם אני יודעת ש-FE שווה ל-BC, אז יש לי כבר צלע, ואני יודעת שגם הישרים מקבילים, זאת אומרת שנוצרו לי זוויות מתחלפות שוות בין הישרים המקבילים. זווית C1 תהיה שווה לזווית F1, וזווית B1 היא תהיה שווה לזווית E1. ואז אני יכולה להגיד שהמשולשים האלה חופפים לפי זווית צלע זווית. ואז אם המשולשים חופפים לפי זווית צלע זווית, אני יכולה להגיד ש-FM שווה ל-MC, למעשה צלעות שוות מתאימות במשולשים חופפים. אז שימו לב, יכולתי להגיע לפתרון הזה בשתי הדרכים שלנו. אז פשוט תתחילו את התרגיל, תלכו על איזושהי אסטרטגיה ותתחילו לזרום איתה, ולראות לאן היא מובילה אתכם, ואם היא מובילה אתכם ומקדמת אתכם שלב אחרי שלב, רוב הסיכויים שאתם בחרתם באסטרטגיה הנכונה. אז איך אני כותבת את כל הדבר הזה? אז ככה. אז דבר ראשון, כמו שאמרתי, כותבים את הנתונים, ABCD מקבילית, AFED מקבילית, אלה הנתונים, מה צריך להוכיח, FM שווה ל-MC, כתבנו. עכשיו, כתיבת ההוכחה, טענה ונימוק. נניח שאני הולכת על הסיפור שאני מייצרת פה איזושהי מקבילית, בסדר? אז אני אומרת דבר כזה, ABCD מקבילית, AFED מקבילית. למה? נתון לי. ואז אני יכולה להגיד ש-AD מקביל ל-BC, וגם AD מקביל ל-FE. למה? צלעות נגדיות מקבילות במקבילית. ומזה אני יכולה להסיק לפי כלל המעבר ש-EF יקביל ל-BC, או FE יקביל ל-BC, כלל המעבר. הנה הוכחתי זוג אחד של צלעות נגדיות שהוא מקביל זה לזה. ואז אני יורדת ומוכיחה שהן פשוט גם שוות זו לזו. אז ממש לפי אותה הוכחה, AD שווה ל-BC. וגם AD שווה ל-FE. למה? זוג צלעות נגדיות שוות במקבילית. מכאן נובע לפי כלל המעבר ש-BC שווה ל-FE כלל המעבר. ואז אני יכולה לומר שנוצרה לי כאן מקבילית. FECB זאת מקבילית, ואני מסבירה שאם במרובע זוג אחד של צלעות נגדיות שוות ומקבילות, אז המרובע מקבילית. ואז אני יכולה פשוט לומר ש
FM שווה ל-MC. למה? כי אלכסונים במקבילית חוצים זה את זה. זהו, זאת ההוכחה. אז כמו שאמרתי לכם, תמיד תלכו מהסוף להתחלה, ותנסו לחשוב באיזה דרכים אתם יכולים ממש ללכת ולהגיע לתוצאה שאתם רוצים לקבל אותה. אני מאוד מקווה שהבנתם את זה. אני יודעת שגיאומטריה זה נושא שהוא מאוד מאתגר את כולכם. אז אני מבטיחה לכם שאם אתם פשוט תצפו בסרטונים שלי ותנסו לפתור את התרגילים יחד איתי, אתם תפתחו אסטרטגיות משל עצמכם, ואפילו תאמצו את האסטרטגיות שלי ואתם תפתרו כל תרגיל בגיאומטריה. אז יאללה חברים, להתראות, ביי ביי.